היום אנחנו ביום ה-11 של הלוט היומנים, ובצומת שאתם שומעים את הרעש, יום שבת, 16:00, ביאליק פינת ז'בוטינסקי, על יד הפיס ושוויצריה הקטנה. אז פה התמקמנו, הזווית ואני. והפרויקט שלנו זה לא טויונים. זאת אומרת, צורות הנדסיות שאנחנו יוצרים מהחבל. התחלנו בגיר, אבל גיר לא רואים. אגב, פנימית של אופניים, היום הגענו לחבל באדיבות בזק שהשאירו באיזה מקום. אז החבל משנים למשולש עכשיו, וקודם היה עיגול. והיונים נכנסים, ואני מצלם אותם בתמונות בודדות, ומה שהעוקבים נכנסים ופשוט סופרים שבע מאותה סדרה או שהם רוצים, סופרים כמה יונים ומלאים טורים. זהו, ואנחנו ממשיכים לנגן. היום יום שבת, אז פחות, למה יש בניין מגורים פה שלא ימצאו סיבה להעיף אותנו גם מפה. העיפו אותנו כבר מהורדיה, מהקניון. זהו, אבל אנחנו לא בוכים, ממשיכים. אז זה הסיפור, ואתם מוזמנים להיכנס לדף הפייסבוק לא טיונים, ולבוא לבקר פה ולזרוק חופן לצורה הנדסית ולנסות את המזל שלכם גם בלוטו. אז שיהיה שבוע טוב.